רגע, אני לא רואה. יאללה, סע, אני מצלם. איזה בושם. נו. ככה אתה עושה? איך? זה לא הולך ככה, הנה. מה לא הולך? סע, הנה, יש. לא אכפת לך מהבושם הזה? לא, אי אפשר לשבור את זה, נו. אפשר לשבור את זה. תנסה, אורי, תנסה עכשיו. תנסה, נו, מה יכול להיות? ככה, ושבור את הפקק. אבל תתרחיק למה זה עדים שעולים, אחי, למעלה. מה אני מספר לך שתסתרק? לא מצלם, נגיד שהוא ניסה להתאבד. לא, אבל העדים נהרסים כבר, אחי. זה לא ידע לך. לא, זה לא ידע לי. תביא את הבקבוק. איך תשבור את זה? לא, ככה זה לא הולך. אולי אפשר להוציא את זה. לא, אתה תשבור את הקצת של הזכוכית, למה אתה טיפש? והכל ישתפך לך. ככה זה יוצא, נו. ככה זה יוצא. כי רק בלחיצה. יוצא או לא יוצא? כן, יוצא. נו, הנה, תדליק את זה ככה. רגע. תדליק לנו, נזיז את זה בנו. הופה. להביור. יש לך בית סמי, אנשים... נו. תשפוך עוד נע, תשפוך כבר. תשפוך. אני לא יכול לשים את זה על זה. איך, אורי, תשפוך לך תעלה באש, אחי. בקבוק תבערה זה נהיה. זהו, נגמר. אתה רוצה להדליק גם את זה? אליאור, בוא תעשה עוד פעם. אתה יודע מה תעשה? לא, אתה יודע מה נעשה? עזוב, אתה מבזבז חומר, עזוב. תדליק, נו, אני מחכה, תדליק. נעשה שביל של דבק לתוך הפייה שלו. יש לי מטומטם. הנה, הוא הפיל את הקופסה. זה לא יעבוד. וואי, יפה. בסדר, תסתרף, אתה לא מבין איך הוא מסוכן לך. חכה רגע. ממש יפה. אני גאה בעצמי. אנשים באים. גוד. לא.